אנחנו מתחילים בשמחה ובהתרגשות. אני מסב את תשומת ליבכם לזה שאנחנו מקליטים את השיחה. ועם זאת, אני מאוד מאוד אשמח אם מי שבמצב מאפשר ידליק את המצלמה, כי זה יהיה נעים יותר, אבל אנחנו לא נעשה איזשהו מרדף כאילו אנחנו בשיעור פה. אז ברוכים הבאים וערב טוב. שמי יואב, אני חבר בצוות חברה וחיבורים ברשת עמית, צוות שבעצם עוסק בכל הנושאים של חינוך לזהות וערכים, בחיבורים בחברה הישראלית, בעצם בכל המניפה של החינוך החברתי. אנחנו נפגשים הערב כחלק מרצף מפגשים תחת הכותרת ימי אומה, ימי גבורה. בשבוע שעבר נפגשנו עם הרב בני קלמנזון ועם אסף פרי, לשיחה על גבורה בהקשר של יום השואה, והמיקוד שלנו היום יהיה ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ולנפגעי פעולות האיבה. התלבטנו, ובהרבה מובנים אנחנו עדיין מתלבטים איך נכון לגשת ליום הזה, מה צריך לעמוד במרכז שלו בשנה המאוד מאוד לא רגילה שאנחנו נמצאים בעיצומה. והמפגש הזה, למרות שאני מקווה שניצא ממנו גם עם קצת תשובות, בעומק הוא פשוט חלק מההתלבטות הזאת, ולשתף ולהשתתף בתוכה. אחד הדברים שכן ברורים לנו ביחס לכל התקופה הזאת של ימי האומה, הימים הלאומיים, שאנחנו רוצים לעסוק במושג הגבורה, ברעיון, בחינוך, לאורו ודרכו. בשביל לעשות את זה הערב, הזמנו שני אורחים, שאני מאוד מתרגש להנחות את השיחה איתם. אוריה מבורך, סופרת, מרצה ליהדות ולפילוסופיה, דוקטורנטית בתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן, מקימת מכון אפרכסת להתמודדות החברה הדתית עם התרבות הפוסט-מודרנית. אני מקווה שקלעתי בכל הדברים החשובים, אני מניח שאפשר עוד להעריך את תמיד דילמה עד כמה מפרטים. אני רק אתקן, כי זה מוקלט שאני כבר לא דוקטורנטית בתוכנית, אבל דוקטור. גם לא דוקטור. לדוקטור. עשיתי יותר, עשיתי את הפרסה של הגיבורים, נדבר על זה. הצלחת. לא שאני רואה שאני גיבורה. הצלחת לברוח. הצלחת לברוח. משהו כזה. The one that got away. ואיתנו יאיר אגמון, שבמעט הזמן שהוא לא מעביר שיחות והרצאות ברשת, דוקטור יאיר אגמון. פרופסור. פרופסור, במעט הזמן יאיר לא מרצה אצלנו, אז הוא מספיק על הדרך להיות סופר, הוא במאי, טרמפיסטים, אני מניח שרובכם ככולכם מכירים, בעל טור במקור ראשון, ועוד ועוד ועוד, שוב אפשר להעריך. יאיר ואוריה הוציאו בימים האחרונים את הספר יום אחד באוקטובר, למכנס 40 סיפורי גבורה מהשביעי באוקטובר, ובעצם הזמנו אותם גם קצת לספר על הספר, והם יקריאו קטעים. מתפתה להגיד לצערי, כי אני ישבתי היום במשרדים של הרשת וקראתי קצת בספר והזלתי דמעות שם בצורה שלא הולמת למרחב עבודה משותף. הזמנו אותם גם בשביל לשמוע על הספר, למרות ששוב את הספר כל אחד מכם יכול לרכוש אפילו במחיר מוזל ולקרוא, אלא כי אני חושב שהעבודה המצטברת הזאת על כל כך הרבה סיפורים נותנת איזושהי פרספקטיבה. אני אשמח אם יאיר ואוריה יחלקו אותה איתנו. את השאלות שיובילו את הערב הזה ניסח בשפה קצת יותר מליצית ממה שאנחנו, אני לפחות, משתמשים ביומיום, זלמן שזר, אז זלמן רובשוב, נשיא המדינה השלישי. הנשיא שזר כתב על הגבורה שהיא קודם כל איכות, תכונה נפשית, סגולה, סגולת אדם. במידת מה, הוא כותב, היא יכולה להפך בזמן מן הזמנים לסגולת דור. תחום של סגולות נפשיות מיוחדות אשר בצירופן יחד ערובה לכושר הדור לעמוד נגד הקמים עליו. ועל אותה גבורה שזר שואל מה משקלה בקרב האומה, מה מקומה בקרב דור זה, כן, הוא כותב על דור תשח, אי מתי התגלתה ואם התגלתה, מי טיפח אותה, היכן גילויה, מי שכלל את יריעתה, איפה הסתתרה עד כה, ואיך להעמידה לעיני הדור בכל ביטוייה. ואם אני לוקח את זה קצת למילים שלי, ואלה השאלות ככה שירחפו מעל המפגש, אני מבקש מאוריה ומיאיר לעזור לנו לברר מהי גבורה,
איך מחנכים אליה ולאורה, והאם וכיצד אנחנו יכולים לקרוא לתלמידים שלנו להיות גיבורים. אני אתחיל בלבקש מכל אחד מכם, אוריה ויאיר, לבחור קטע קצר מהספר, להקריא, לשתף, נעמי, כדאי שיהיה להם אפשרות לשתף מסך, אני מניח, ולתת לנו כמה מילים על מהי הגבורה שאתם מזהים בתוך אותו סיפור. אם תצליחו על הדרך לטיפה לשתף אותנו בלבטים, בשביל מה נכנס לתוך ה-40 סיפורים האלה, כי אני יודע שהייתם צריכים להתלבט בין מאות רבות של סיפורים, ואיך בוחרים ואיך מסמנים את הגבורה האחת מהאחרת, או ממה שאולי אינו גבורה, אנחנו נשמח מאוד לשמוע. אז אוריה, יאיר, מי מתחיל? שאני אבחר? אני אבחר את אוריה. יאיר, בכבוד. אין לי בעיה להתחיל. טוב, אז לשתף, או פשוט להקריא? תשתף מסך, אני חושב שזה יהיה קל יותר, אבל נרגיש שזה טוב. מעמיף. אז שלום, מה נשמע, חבר'ה לך? אני אגיד שאני באירוע חי, כאילו אי אפשר לדבר על, כאילו רוצים עכשיו, הרבה אנשים רוצים שנדבר על הספר. אין לי מה להגיד, בגדול, כי אני בפרזנט פרוגרסיב, כאילו אני באירוע חי, אז זה דבר נושם, אני יכול לדבר על הספר עכשיו, על מה שאני חווה מול הספר עכשיו, כי הספר הוא ניסיון לאבד משהו שעוד לא נגמר, למרות שהיום הזה נגמר, הוא חי כל הזמן, אנחנו בריפיט על היום הזה. ומה שמאפשר לנו, לי לפחות, אבל אני יודע שגם אוריה הייתי בלופ הזה, מה שמאפשר לנו כן להיות מסוגלים בכלל להגיד משהו, זה שאמרנו, טוב, טוב, אנחנו מדברים על גיבורים. עכשיו, מי שיקרא את הספר לדעתי יגיד, היי, יש הרבה אובג'קשן שאפשר להרים בספר. היי, למה הוא גיבור? כאילו, נגיד, אני לא מרגיש ככה. אבל הגבורה בספר היא לא גבורה, המושג הוא נורא נדיב שם. זהו, אני יכול להגיד על עצמי שהתהליך היה, עצם התהליך של להתמקד בזה בתוך היום הזה, היה בו משהו מזכך עבורי, ושנתן לי הרבה אוויר, ואני אדבר על זה בהמשך. מה אני עושה בחצי שעה האחרונה? לא שאלת, יואב, אבל אני אומר שאני מתלבט את מי להקריא, כי באמת, זה נשמע זה, אבל באמת אני כזה נורא נורא מחובר לכל מיני זוויות וכל מיני רגעים, וזה ספר שיש פה מלא מלא רגעים. אז זהו, אז סתם החלטתי, כאילו בצורה בסוף מבולגנת, גם עכשיו הכל התהפך לי, כי כאילו, לא משנה, בקיצור. אוקיי, אז אוקיי. אוקיי. אז בחרתי בחור שקוראים לו גיא שמחי, לא יודע אם שמעתם עליו. וגיא שמחי, זיכרונו לברכה, ואימא שלו התראיינה, ראיינו אותה לספר, ואני נורא אוהבת איך שהיא מתארת את הבן שלה, ואני חושב שהגבורה שלו היא גבורה של ווליום גבוה. מישהו שחי בווליום גבוה. וזה מעניין. אוקיי, אז גיא שלי היה חתיך כזה. כל הבנות רצו להיות איתו. בכל מקום שהוא היה, לאן שהוא הלך, בנות רצו אותו. כל הזמן היה מוקף בבנות. במסיבות, כשהוא היה רוקד, ככה סיפרו לי. כל המבטים היו עליו. שמחי, שמחי. חתיך ומרשים. פשוט היה לו את זה עם בנות. הוא היה גבר גבר כזה. חזק כזה, קשוח. היה בו משהו חייתי כזה, כריזמטי. הוא לא מדבר יותר מדי, הוא לא היה ליצן, והיה בו משהו עוצמתי, מאוד מאוד עוצמתי, הוא תמיד היה עוצמתי. אני זוכרת למשל איך בקיבוץ, כשהוא היה ילד קטן, ומשהו היה קורה, מישהו היה פוגע בו נניח, הוא לא היה בוכה, לא. הוא לא הלך הביתה, מחכה לראות אותי, וגם אז הוא היה מבקש שאני אכנס איתו לאיזה חדר שקט, ורק שם, רק אז לידי, הוא היה מרשה לעצמו לבכות. היה לו חוסן כזה, ממש מגיל קטן. בתיכון הוא היה מלך השכבה. איך אומרים, הבנות רצו אותו והבנים רצו להיות כמוהו. בכיתה י"ב כבר הייתה לו חברה, אבל לנשף הסיום הוא דווקא לא הלך עם הבת זוג שלו, אלא עם מישהי אחרת, ידידה שלו. בזמנו לא הבנו למה הוא הלך עם הידידה הזאת, ורק אחרי שהוא נהרג, גילינו למה. הסתבר שבכיתה ט' היה ילד אחד בשכבה שעשו עליו חרם, והידידה שלו היא בעצם הגנה על הילד הזה. ומאז המצב החברתי שלה היה מורכב. גיא ראה שזה מה שקורה, והוא אמר לה, אל תדאגי. אני אכניס אותך לחבר'ה, אני מבטיח לך. בכיתה י"ב,
אני אהיה איתך בנשף. והוא קיים את ההבטחה שלו. הוא לקח אותה לנשף, והם רקדו, והם אפילו זכו במלך הנשף ומלכת הנשף. וזה גיא, זה גיא. מצד אחד הוא היה הכי חזק והכי מקובל והכי חתיך והכי בריון, ומצד שני הייתה לו רגישות כזאת לאנשים אחרים. ואני חושב שהסיפור של המוות שלו, של איך שהוא מת, הוא גם סיפור כזה, שיש בו את הכפילות הזאת. עוצמה גדולה ורגישות גדולה בעת ובעונה אחת. אוקיי. לקרוא עוד או מה לעשות? לקרוא את מה? השאלה. איך שאתה, מה שאתה מרגיש שצריך בשביל להעביר את הרעיון. אנחנו מחפשים את האינסייט שלך על הסיפור הזה של גבורה. איפה קוראת הגבורה? כן, אז כאילו שמחי הוא דמות כזאת, ואני קודם אני אספר לכם את הגבורה שלו. הוא היה חייל שהיה במסיבה, אבל הוא לא היה כלומר, הוא לא היה על מדים או עם נשק, הוא פשוט היה במסיבה. ואז התחיל הבלגן במסיבה, והוא נמלא בקיבוץ רעים, כי הוא במקור גדל בקיבוץ רעים, אז הוא מכיר שם אנשים. הוא הגיע לאיזה בית של חבר שלו, יחד עם עוד הרבה אנשים, והם היו שם בממ"ד, ואז הוא קלט שיש מחבלים בקיבוץ. אז מה שהוא עשה, הוא הבין שאם יש מחבלים בקיבוץ, הוא ידע יש מלא מיגוניות ברעים, וכולם מפוצצות באנשים. אז הוא יצא ככה, כאילו, בלי נשק או משהו, יצא עם מכנסיים קצרים וחולצה, התחיל לעבור מיגונית-מיגונית, לצעוק על אנשים, צאו החוצה, בואו איתי, אני שמחי, צאו איתי, והכניס אותם לממ"דים. כי הוא ידע שיטבחו בהם בתוך מיגוניות. והם הלכו אחריו, שזה גם עניין, כאילו, למה שהם ילכו אחריו? מי אתה בכלל? תעוף מפה. מלחמה. זה מה שהוא עשה, ואז חזר לממ"ד. רק מהאקט הזה הוא הציל עשרות אנשים. חזר לממ"ד והוא קלט שהמחבלים מתקרבים, אז הוא וחבר שלו נלחמו בהם בידיים. והם הצליחו להרוג מחבל אחד, ואחרי זה התחילו לזרוק עליהם רימונים והוא נהרג. זה גיבור מיתולוגי כזה, כן? לא יודע אם אתם מרגישים ככה, אבל כאילו ההיסטוריה דפקה בדלת והוא פשוט יצא ממנו איזו עוצמה, והוא הציל חיים של אנשים, והוא הקריב את חייו בתוך האירוע הזה. עכשיו אני לא בן אדם, אני נגיד נורא לא אוהב פסיכולוגיה ונורא לא אוהב פסיכולוגים, וגם כשאני כותב נגיד ספרים או תסריטים, אז אני לא חושב על הפסיכולוגיה של הדמות, אני חושב על הכאן ועכשיו שלו. אז אני לא אוהב את המהלך של כאילו, אוקיי, איפה הייתה גבורה פעם? כי משה רבנו, נכון, הוא היכה את הזה והוא היכה את הזה, ולכן הוא נהיה משה רבנו. אבל מה אתם יודעים? כאילו, אני לא יודע. אתם מבינים מה אני אומר? כאילו, אני לא אוהב להגיד זה בגלל זה. אני לא עובד ככה. ולכן יהיה לי קשה עכשיו להגיד ככה, ככה יוצרים גיבורים. אני גם לא אגיד את זה, כי אני לא חושב שצריך ליצור גיבורים. אבל זה נורא נורא יפה שאימא שלו מתארת איזה יצור עוצמתי מ-day one עם רגישות. הוא היה כזה בן אדם עם ווליום, בווליום גבוה, ביום של המסיבה הוא היה בעוד מסיבה בבוקר, שתי מסיבות היה לו ביום. הוא חי טוב את היום האחרון שלו, וכן, ובקעה ממנו איזו גדולה. עכשיו, יכול להיות שהגדולה הזאת הייתה שם כל הזמן, אני לא יודע, אבל זה לא גדולה עדינה, זה גדולה של ווליום גבוה, וזה נורא נורא מרגש אותי. הטקסט השני שאני רוצה להקריא, הוא טקסט של חבר שלי שנהרג בעזה, קוראים לו יצהר הופמן. רציתי, ממש, ממש אמרתי שאני לא רוצה להקריא מישהו, כאילו רציתי להקריא מישהו חי ומישהו מת, אבל כבר החלטתי, אז לא נורא. יצהר היה כזה חבר של חברים, כאילו גדלנו בירושלים באותו אזור, ואז הוא הגיע, כאילו, ואז בטירונות, עשינו יחד את הטירונות בבח נחל, הוא היה כזה בשלדג ואני הייתי כלומני כזה בנחלאוי, ועשינו יחד את הטירונות ונפגשנו שם, ושם נהיינו ממש חברים. הוא היה בחור רציני כזה, כבד כזה מאוד מאוד. הוא בשבעה באוקטובר הוא היה בבארי והציל הרבה משפחות, והוא נהרג ממש לא מזמן, לפני איזה חודשיים בעזה. וכשהוא נהרג, הספר כבר היה סגור. כאילו, סגרנו את כל הספר,
ואני אמרתי שאני חייב להכניס אותו, וממש ביום וחצי ראיינתי את אשתו, תמללנו את הטקסט, עבדתי על המילים, בניתי את הסיפור, כאילו ממש זה היה כזה, דחפתי את הסיפור, רשום על הכריכה שיש 40 גיבורים, 40 סיפורים, אז יש 41, שתדעו. אז רציתי לקרוא את הסוף של הטקסט של יצהר. שהוא באמת בן אדם גיבור בטירוף, הוא הקים יחידה בשלדג, הוא הקים במפלג של שלדג, במחלקת מילואים, מין כוח פריצה מאוד מאוד רציני, והם אחד הכוחות הכי משמעותיים במלחמה בעזה, עד עכשיו. אז ככה אשתו אומרת, זוהר, יצהר נהרג בעזה מירי של צלף. זה היה כדור אחד מאוד מאוד חזק. הוא חדר את האפוד, פגע לו בלב, בגב וחדר לו ללב. הפינוי היה מהיר, תוך חצי שעה הוא כבר היה בבית חולים. אבל הפגיעה הייתה קטלנית. כשהודיעו לי, שבאו להודיע לי, אני לא האמנתי. עד שדיברתי עם מפקד היחידה, לא באמת האמנתי. לא הבנתי שזה אמיתי. גם עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים, אני חושב שזה פשוט לא יכול להיות, זה לא הגיוני. הוא נלחם ברצף בלי הפסקה במשך 120 ימים. הוא היה גאה בפלוגה שלו. הוא היה מסופק מבחינה מקצועית. הוא באמת היה מאושר להילחם עם החיילים שלו. הוא הריץ אותם. הוא היה גאה להילחם לצידם. גם בערב ההוא שהיה שפגשתי אותם, הוא היה עובר איתי אחד אחד ואומר לי, זוהר, זה בחור חבל על הזמן, אין דברים כמוהו. הוא עף עליהם. וגם הם אהבו אותו, זה קשר מיוחד, קשר של מפקד ולוחמים. אם יש משהו שאני רוצה שיזכרו מיצהר, לצד כל הדברים המטורפים שהוא עשה בארבעת החודשים האלה בעזה, אני רוצה שיזכרו שהוא היה בן אדם הכי פשוט שיש. כל פעם שהוא חזר הביתה, ולא משנה אם הוא יצא משיפה או ממבצע מטורף, הוא היה מתחיל לשטוף את הרצפה, לעשות כלים, הוא היה חוטף כדור ברגל וחוזר הביתה לשחק תופסת עם הילדים. ואני הייתי אומרת לו, יצהרי, לך תשים את הראש שעה, לך תנוח. והוא אמר לי, לא, לא, לא. הוא באמת לא חשב לרגע לבוא ולהוריד הילוך בבית. הוא רצה להקל עליי, הוא רצה לעזור לי. בזמן שיש מלחמה, הוא ראה גם אותי. ובבקרים, לפני שהוא היה יוצא ליחידה, הוא היה מכין לי קופסה עם ירקות חתוכים. והוא היה מצרף לירקות פתק קטן, עם מילים טובות, פשוטות ומתוקות. ואני בוכה. תמשיכי, אוריה. כן. כאילו, איזה בן זוג עושה את זה, הלו? אני צריכה להכין לך עוגיות שתביא לחבר'ה בצבא. אבל לא, הוא יעצור ויחתוך לי ירקות. זה יצהר, זה ממש יצהר. זה ממש סיפור שמדגים. ולצד כל מה שהוא עשה בצבא, לצד כל הקרבות החשובים, הוא גם היה אבא מדהים. ובן זוג מדהים, ובן אדם פשוט שאוהב לשמוח, ואבא שאוהב את הילדים שלו אהבה אינסופית. אנחנו תמיד אמרנו בינינו שזהו, אנחנו עד הסוף ביחד. ממש חשבנו שנזדקן ביחד. דיברנו על זה, בסוף זכינו ל-14 שנים יפות וקצרות, ואני מרגישה שזכיתי, זכיתי לחיות איתו, זכיתי לאהוב אותו, זכיתי לגדל איתו ילדים. נשברתי, אה? וואי, יאיר, ראית לא, מה זה קורה אתם. לך בצ'אט? לא, אני לא רגיל מוכנה. לא, זה שובר. יאיר, אתה רוצה להתייחס לשאלות, או שככה אוריה תקריא ונחזור לדיון אחר כך? שאלות לא ראיתי. לא, לשאלה שלי, שמה ככה, כן, מה אז אתה מביא? מאוד, מאוד ריגש אותי, כאילו אני הכרתי את יצהר שנים, ואני לא ידעתי שהוא גיבור. חשבתי שהוא סתם, היה בו משהו כזה כבד, וכזה רציני כזה, סתם, ובתוך הסיפור הזה שלו, ואני ידעתי שהוא היה גיבור חיל במלחמה, גם ידעתי בריל טיים, כתבתי לו הודעות כזה, וסתם, בסיפור מה ששבר אותי, לכן בחרתי את הקטע הזה, אתם מבינים? וגם עכשיו נשברתי. זה שהוא היה חותך לאשתו רכות, ושהיא אהבה את זה, קיצר. זה דבר גדול. יאללה, אוריה. יאיר, אני אקח מפה ואחרי זה תחזור ותיקח שוב אליך. איזה קשה זה בזום. באמת, יאיר, חיבוק ממש. גם פתאום אני כאילו הקראתי את המילים שלה, ופתאום זה אישה שמקריאה אישה. ואני אומרת לעצמי, וואי, אני ממש עכשיו משמיעה אותה. אמרתי לכמה אנשים ששאלו אותי שאני לא רגילה להיות בעמדה של צינור, כאילו
אני תמיד יש לי את התוכן שלי, יש לי מלא דעות על כל דבר, ואני מעניין אותי לדבר רק על דברים שאני צודקת בהם. ופתאום אני צריכה, רוצה וצריכה, והספר הזה זימן אותי להיות צינור, ואמרתי שחוץ מהלידות, שזכיתי ללדת, לא חוויתי כזה דבר, שאת פשוט צריכה לגמרי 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 כאילו להתבטל למישהו אחר. ואתה, אז עכשיו שפתאום הקראתי אותה, זה הרגיש לי פשוט זכות, כאילו מי אני שיקריא את המילים שלך בכלל, אישה מדהימה, ותודה על הזכות הזאת, שכן, עכשיו אני אומרת את זה גם לכולנו, יש לנו את הספר, אנחנו בעצם כולנו עכשיו בזכות הזאת להקריא את המילים. היום יאיר שלח לי תמונה, אגב עוד לא סיפרת לי מה היה ההקשר, אבל כשמקריאים מהספר בגילוי מצבה או משהו כזה, במשהו של חייל שנהרג, כשמקריאים כאילו... סיפור בהר הרצל על הבנים של סלוטקי, לכן ביקשתי את ה... אוקיי. אז יאיר, תגיד אם אתה ככה רוצה להמשיך במה מה שתרגיש, אם לא אני ככה אקח ואז תחזור. כאילו זה מה שרציתי להגיד, כאילו אם הייתי צריך לדייק מה עוצמתי ביצהר, זה באמת שהוא לא הוריד הילוך, ושהוא כזה ראה אנשים, כאילו כל הזמן, הוא היה פשוט האדם הזה. וכאילו אין הבדל גדול בין לראות בן אדם בבארי לבין לראות בן אדם כשאתה נשוי לו. זהו. זה שתי הגבורות שרציתי להעלות על ה... כאילו לתת ספוט. סליחה על יאיר, הקריאה. ברשותך אפשר גם משהו? בטח. אני לא הכרתי את הצער, אבל אני מכירה היטב את אחותו עינב. ובשבעה שלו היו עוד סיפורים קטנים וגדולים שמעידים על האדם הגדול הענק הזה שהוא היה. ואחד מהם היה זה שהוא היה ממש רואה את החיילים שלו ואומר להם, עכשיו אתם צריכים זמן מנוחה. נותן להם סיגריה וקולה. וזה היה מין עצירה כזאת, כמו שאתה אומר, שהוא היה רואה ופותח לה את הירקות, אז כנראה שהוא לא ראה רק את אשתו, אלא עוד הרבה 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 אנשים, וזה היה כל כך קשה, כי כשהיינו שם, היה מין מעגל כזה של המעשנים, הם כזו אמרו איפה קולה, עשו... מעגל לכבודו, לזכרו. אז חיבוק גדול גם ממני. יאללה, אוריה. זאת נקודה ממש משמעותית, אגב, מה שסיגל אמרת פה. אני אתחבר בעצם למה שהיה פה עכשיו, כי בעצם יאיר מקריא ופתאום נשבר בבכי, והרבה פעמים אני תמיד שואלת את עצמי, על עצמי, כאילו איפה קורה... איפה קורה הרגע הזה שפתאום אנחנו, לא נכון להגיד נשברים, אבל רגע מוצפים. ואיפה זה קרה? זה קרה בירקות החתוכים. ואני יכולה לספר לכם קצת ככה מאחורי הקלעים של הספר, שיאיר ואני בהתחלה אמרנו, טוב, אז אנחנו לא יכולים לראיין בעצמנו את כל הגיבורים, בואו נקים צוות של מראיינים. ואמרתי, אוקיי, והתחלתי כזה כבר לחשוב מי הצוות וזה, ואמרתי, ליאיר תכלס, כאילו, מה זה משנה מי המראיינים? מה זה משנה? כאילו, באים, שואלים שאלות, הבן אדם עונה, הוא כבר ייתן את הסיפור. ואז יאיר אמר לי, וואו, בוא נדבר על זה שנייה. והוא ככה אמר מה זה סיפור טוב? מה אנחנו רוצים להשיג בראיון? אם אנחנו רוצים עכשיו תיעוד או ארכיון או יד ושם כזה, אז כן, אז פשוט צריך לקחת איזה פקיד שישאל שאלות ויענה. אבל אם אנחנו רוצים פרוזה, ופרוזה זה בעיניי, זה בעצם הדרך הכי הכי, שוב, יכולה להיות גם הפוך, אבל בהקשר הזה של ספר הגיבורים, זה הדרך שהכי מכבדת את הבן אדם, את החיים שלו, את הסיפור שלו. ברגע שהופכים את הבן אדם לסיפור הזה, זה הכי הכי מכבד אותו בעיניי. ואם אנחנו רוצים פרוזה, אז אנחנו צריכים לקחת מישהו שיהיה מסוגל, מראיין או מראיינת, שיהיו מסוגלים לשאול ולקבל את המידע הזה על הירקות החתוכים, על האנקדוטות האלה שבסוף הם אלה שעושות את הבן אדם לבן אדם. ואני יכולה להעיד על עצמי גם שהמקומות שבהם אני פתאום נגיד ממש אוהבת את בעלי, פתאום מוצפת באיזה אהבה כאילו אליו, זה ברגעים הקטנים האלה, בדיוק אלה, כאילו... מה זה? או שהם דיברו איתם? אז הקטנים, הרגעים הקטנים האלה, זה מה שאנחנו בעצם בני אדם בהם.
ואיפה אנחנו גיבורים, אז זו השאלה, נכון? אז אני אקריא שני סיפורים. הסיפור הראשון הוא של, קוראים לו אמבולנס 54, ובעצם מי שמתראיין שם זה אחד מהצוות של אמבולנס של איחוד הצלה, קוראים לו עמנואל סקאט, והוא יצא יחד עם שני פרמדיקים, אבי ואבי, חברים שלו. הוא בעצם קיבל קריאה, יש בלגן בדרום, תגיעו. עכשיו, מה קרה? בעצם מבקשים מהם להגיע עם האמבולנס ולחכות בצומת חלק, שזה איזושהי צומת שהיא כבר לא בחזית, והיא אליה אמורים להוביל את כל הפצועים, והם פשוט צריכים לשנע הפצועים שמגיעים מהחזית כביכול, למרות שהחזית הזאת הייתה בכלל בתים של אנשים, אבל הם צריכים לשנע פצועים מהחזית אל בית חולים. וכשהם מגיעים לצומת חלץ, אז בואו תראו מה קורה שם. רק שנייה אחת. אני רק מחפש את זה רגע פה. אז הם יורדים דרומה, והוא אומר, אנחנו נוסעים, אז אנחנו נוסעים, וכשאנחנו מגיעים כבר יותר לאזור הדרום, אנחנו רואים בדרך עשרות כלי רכב נוסעים איתנו, דוהרים קדימה לאותו כיוון שלנו, חלקם עם נשק בחלון, עם מדים, עם מדים, בלי מדים, אבל כולם דוהרים, דרומה. ואנחנו אמבולנס, אז אנחנו מפעילים מערכת כריזה, ובכל זאת אנשים עוקפים אותנו. אנחנו מגיעים לרמזור אדום, מנסים לעבור בזהירות, אבל כולם עוברים באדום, אף אחד לא עוצר. ובקשר הגל של האמבולנסים שקט, שום אמבולנס עוד לא הגיע לגזרה. ואנחנו מבינים שיש אירוע חריג, אבל אין לנו שמץ של מושג מה קורה. את הרדיו לא הדלקנו בשום שלב, שבת. בצומת חלץ, הם בעצם חרדים, כאילו זה איחוד הצלה. בצומת חלץ הציבו בינתיים נקודת כינוס מרכזית מאוד שנפתחה שם לפינוי פצועים לבתי חולים, כולל מנחת מסוקים. בעיקרון אמבולנסים לא אמורים לעבור את הנקודה הזאת, הם אמורים לעצור שם, להתמקם ולחכות לפצועים שיגיעו. רק אם אתה אמבולנס ממוגן, אתה יכול להמשיך. למד"א יש כמה אמבולנסים ממוגנים, אבל הם היו מעטים מדי לאירוע כזה, והאמבולנס שלנו לא היה ממוגן כמובן. כשהגענו לצומת חלץ, מסמנים לנו לא להמשיך, ובכל זאת אנחנו ממשיכים. אבי החליט שממשיכים לנסוע. הוא אמר לי, אם אני נוסע בשבת, אני נוסע בשביל להציל חיים, אני לא נוסע לעמוד בצומת חלץ. חצי דקה אחר כך, אמבולנס שנסע מאחורינו מודיע למוקד שיש פה אמבולנס שעובר את נקודת הכינוס. כן, כי יש אמבולנס מאחוריהם, והוא רואה כאילו אמבולנס שפורץ קדימה למלחמה בעצם. והמוקד מתחיל לצרוח עלינו בקשר, הלו, תעצרו, תסתובבו ברגע זה, ואל תמשיכו. אז אנחנו עוצרים רגע, מתמגנים, שמים עלינו את האפודים והקסדות, וממשיכים. והמוקד שוב עולה, אמבולנס 54, ביקשתי ממך לא לעבור את צומת חלץ, ואיך אתה חושב שאתה נוסע? אז אבי ג'יאן אומר לו, הוא הנהג. הוא אומר לו, אנחנו בדרך לפצוע, יש פה איתי צוות ימ"מ, הוא מחפה עליי, הוא מכוון אותי. אבי השני ואני מסתכלים אחד על השני, לא צוות ימ"מ ולא נעליים. אבל המוקדן קנה את זה לכמה שניות. אחרי דקה הוא שוב עולה ואומר לנו, קיבלתי שאתם לא רוצים לחזור בחיים, יום טוב שיהיה לכם חברים. בסיפור הזה, הם הצילו, הם ספרו בעצם, הם קיבלו 61, אם אני לא טועה, פצועים שהם בעצם הגיעו אל הפצועים האלה בעצמם, בתוך התופת, והם מספרים שבעצם כל הפצועים ניצלו, כל פצוע שהגיע אליהם בחיים ניצל. כשאני מסתכלת על השאלה הזאת שככה נשאלנו על ידי יואב, מה זה בעצם, מה מגדיר גיבור, אז זה ממש לוקח אותי להמון תשובות וחלקם אפילו סותרות. למשל, אני כבר אגיד לכם, רגע שנייה פותחת סוגריים, שאני עוד לא פתרתי ביני לבין עצמי את המתח בין השאלה האם גיבור הוא חייב להיות מישהו שמציל אחרים, או שאולי הוא חייב להיות, אולי גיבור זה גם מישהו שעושה מעשה מאוד מאוד של גבורה, אבל שהוא קשור להגשמה עצמית שלו. נגיד, גיבור זה מישהו שמתגבר על איזה משהו ופתאום מצליח להגשים את עצמו איכשהו, כן, למען עצמו. האם גיבור הוא למען עצמו או למען אחרים? אז זאת שאלה שעוד לא פתרתי. בספר פחות או יותר, אגב, החלטנו שאני אלך על הגיבורים שמצילים אחרים דווקא. אבל מה שאני כן יודעת להגיד על גיבורים, שזה כמעט חד משמעית, בעיניי, לפחות במה שאני רואה בספר, זה שהם עושים את התנועה שהיא התנועה ההפוכה מכולם, ההפוכה מהמובן מאליו, והם בעצם, במובן הזה, הם אוף מוזר והם חריגים. ולכן הדבר הזה הוא קצת יכול להיות, איך אני רואה את זה אגב? כי תראו, הם אלה שפורצים קדימה, הרבה פעמים זה ממש ויזואלית, כאילו
אני חושבת שאם יאיר היה מסריט חלק מהסצנות האלה, אז היו רואים הרבה ויזואליות של כאילו התנגשות בין כיוונים, האלה בורחים מהדרום והאלה נכנסים. האלה נכנסים לממ"ד והגיבורים יוצאים מהממ"ד, כאילו זה תמיד ממש שני כיוונים מנוגדים של הגיבור לעומת כולם, כמו שיאיר גם אמר באיזה שיחה על הנר שפירא, כולם מתחבאים מאחורה במיגונית והנר קדימה בפתח עם בקבוק בירה, כאילו, ואחרי זה גם מעיף רימונים ומוציא. אז יש משהו בגיבורים שהם הזויים, הם משוגעים באמת, ואומרים להם את זה לחלק מהם, וזה גם טיפה מדכא אותי לחשוב על זה, כי כמו שיואב שואל, אנחנו רוצים לחנך, נגיד, עם של גיבורים, תלמידים גיבורים, איך אפשר לחנך מישהו להיות לא כמו כולם, להיות חריג בצורה שהיא לא סותרת את עצמה, כן? בצורה שהיא לא, אי אפשר להגיד למישהו, אל תהיה כמו כולם, זה הרי סתירה פנימית ידועה. ואני ראיתי פה את השאלות, אז אני רק אגיד, נכון, בשבעה באוקטובר התגלו המון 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 חריגים כאלה, וזה לא נתפס, זה באמת פשוט לא נתפס, והשאלה גם האם יש בספר גיבורים חיים, אז כן, הנה הסיפור של אמבולנס 54, יש 50-50, חלק חיים וחלק כבר לא איתנו. אני אספר, עכשיו אני אקריא קטע מסיפור של עמית מן, אגב יאיר זה בזכות, אתה הרי דיברנו מקודם שאני אקריא גיבורה אחרת, אבל בזכות הדברים שלך פתאום החלטתי שאני רוצה להקריא את עמית. ועמית יש לה שם נקודה בסיפור שלה שהיא הולכת למקום טיפה יותר קשה, אני רוצה כאילו להעיר משהו על גבורה דרך הסיפור הזה שהוא כבר, יותר לא יודעת קשוח או קשה, אז אני אשתף רגע את המסך ונקריא. אז קודם כל עמית, הסיפור של עמית, זאת מישהי שבעצם, אני אגיד רגע שנייה בשתי מילים, למרות שבאמת היא מאוד, הדמות ברוך השם באמת לשמחתי אגב, היא הפכה כבר להיות מיתוס והיא כבר מוכרת, אבל בגדול הסיפור של עמית זה שהיא הייתה פרמדיקית בקיבוץ בארי, על הבוקר כשהתחילו הזעקות, חברים של הפרמדיקים נסעו משם, ברחו משם, זאת אומרת שוב, הכל לגיטימי, גם זה עוד לא היה חדירה של מחבלים, פשוט ברחו משם וקראו לה לבוא, והיא אמרה מה פתאום, אם יש בלגן, אני נשארת פה, והיא בעצם תפקדה כמעט לבד במרפאה של הקיבוץ, והגיעו לשם פצועים, והיא טיפלה בהם, ותכף אני אספר קצת עוד על הסוף של הסיפור הזה. יש פה בחורה, שעמית אגב בת 22 במותה, והיא עשויה מחומרים שהם באמת נדירים, כאילו אני, לא, אני מורה הרבה שנים ואני אוהבת את כל התלמידות שלי כמעט ממש, אני לא יכולה להגיד, זה נדיר למצוא אנשים כאלה, למשל תראו את הדבר הזה עוד לפני, כן, לפני תחילת הסיפור עצמו, אז אחות שלה מרי, אחות שלה היא הדוברת פה, והיא אומרת כשעמית הייתה ילדה אבא שלה היה חולה בסרטן, אז היא אומרת ככה, בתקופה הזאת, בשנים האלה שבהן אבא היה חולה, כל הזמן היו מגיעים אלינו הביתה רופאים ואחיות, ועמית לא הייתה זזה מהמיטה שלו, היא פשוט ראתה את הכל. גם ברגעים שאימא שלי הייתה אומרת לה, תצאי, זה לא בשבילך, היא הייתה אומרת, לא, לא, אימא, אני רוצה לראות מה עושים לו. אני רוצה לוודא שזה בסדר, שהוא מרגיש טוב אחרי הטיפול, ואפשר להגיד שהתשוקה שלה לרפואה התחילה בעצם שם. כשהיא ראתה את המלאכים בלבן, ככה היא קרא להם, שמגיעים הביתה ועוזרים לאבא שלה לחיות עוד יום, לשרוד עוד יום, כשהיא ראתה אותם, כל כך מקרוב היא החליטה שזה מה שהיא תעשה בחיים. וככה הילדה בת 12 הולכת וקוראת ולומדת על המחלה, על רפואה, ומגיעה הביתה מבית הספר, ולוקחת טושים ומציירת על החלון בחדר של אבא שלי, מציירת לו את הלב ואת גוף האדם, מציירת כל מיני דברים שהיא הייתה לומדת, היא באמת חלמה להיות רופאה, היא ביררה על זה ובדקה ותכננה להתחיל ללמוד רפואה, זה היה החלום שלה, להיות רופאה ולהציל חיים של אנשים. ואז באמת הנה בגיל 20 עמית נהייתה פרמדיקית שזה מאוד מאוד נדיר, ובגיל 22 היא כבר מדריכת קורס פרמדיקים וזה הכי צעירה במד"א וזה באמת מטורף. אני רוצה להקריא רגע קטע מההתמודדות שלה שהיא מגיעה למרפאה והיא מבקשת עזרה, והיא כל הזמן מתקשרת למד"א, ומד"א לא יכולים לשלוח אמבולנסים לשטח אש, זה חלק מהבעיה, מהקושי, שהם לא יכולים לסכן את המתנדבים שלהם. אני קוראת פה, בזמן הזה עמית גם עולה בקשר מול מד"א, קיבלנו אחרי זה את השיחות של עמית עם המוקד של מד"א, ואפשר לשמוע שם איך היא מתחננת, תביאו לפה אמבולנסים, יש לי פה פצועים שמתים לי מול העיניים, והיא מתארת להם את הפציעות של האנשים, היא מתארת להם מה היא עושה ואיך היא חובשת, והם עונים לה, זה עצוב לשמוע איך הם אומרים לה, ממש בישירות, עמית, אהובה, ואת לבד איתם שם, אין אף כוחות ביטחון שעונים לנו,
ואין שום סיוע רפואי שיכול להגיע אליכם, לא אמבולנס, לא מסוק, את לבד איתם שם, תראי מה את יכולה לעשות. ואני חושבת שממש אפשר לשמוע בשיחה הזאת בהקלטה איך הקול שלה משתנה, ואיך הטון של הדיבור שלה זז כאילו ממצב של סימני קריאה, של צריך פה וצריך שם, למצב אחר של שקט, של הבנה ושל קבלה, שזהו, היא שם לבד, היא לא הולכת לקבל שום עזרה ושום סיוע, ומה שיהיה, יהיה. והרגע הזה, שבו בעצם הגיבור מבין שהוא לבד, זה רגע שחוזר על עצמו אגב, בכמה סיפורים, ולפעמים הם גם חושבים שהם, לא רק שהם לבד, הם גם בטוחים בוודאות שהם לא ייצאו מזה בחיים. והרגע הזה, יש בו רגע שאני חושבת שהוא רגע מזוכח מאוד, שרוב החיים שלנו מסווים אותו מאיתנו. זאת אומרת, זה רגע שבעצם אנחנו מבינים משהו מאוד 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 בסיסי על הקיום שלנו, שבעצם אין הדבר תלוי אל אבי ואני לבד. הבעיה היא שרוב החיים יש לנו עזרה. רוב הפעמים יש לנו למי להתקשר ויגידו, בטח נשלח אלייך אמבולנס, למה לא? כאילו, רוב החיים מתקשרים לאמבולנס והוא בא, נכון? ואז זה ממסך לנו, במובן השלילי אפילו, את העובדה שבעצם אנחנו לבד, בעצם זה תלוי בנו, ואני אגיד כאילו, אמירה כזאת היא חינוכית ואולי קלישאתית, אבל בעצם אנחנו גם יכולים, אנחנו בעצם גם יכולים לבד. והרגע הזה של צריך פה וצריך שם, ולהתחיל להפעיל את המציאות, ואז להבין לא. להבין, לקבל, ולהתמזג עם הרגע הזה שזה עכשיו עליה, ושזה עולם סגור לחלוטין, שזה עליה. כל הסיפור הזה זה רגע מאוד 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 מעורר בעיניי השראה. אגב, שימו לב שעמית בעצמה, היא ראתה גיבורים, והם עיצבו, היא ראתה את הגיבורים שמגיעים לעזור לאבא שלה. אני לא יודעת אם נכון לקרוא להם גיבורים, אבל היא ילדה שגדלה לאור אנשים שעוררו בהשראה. והיא ראתה את הדוגמה הזאת ורצתה להיות כמוהם. אגב, אני אגיד פה עוד איזה משהו, אני לא יודעת אפילו אם יאיר יודע, כי זה בעצם, אני ויאיר חילקנו בינינו סיפור, את הסיפורים, את הגיבורים, אז זה גיבורה שאני עבדתי על הסיפור שלה. בעצם בתמלול של מרי מופיע בדיוק מה שמופיע פה, חוץ ממילה אחת. אני מקריאה את זה רגע שוב, בלי המילה הזאת, אוקיי? אני פה עם הסמן, והם עונים לה, זה עצוב לשמוע איך הם אומרים לה ממש בישירות, עמית, זה את לבד שם. אין אף כוחות ביטחון שעונים לנו, ואין שום סיוע רפואי שיכול להגיע לכם. ראיתם איזה מילה הורדתי? במקור לא היה את המילה אהובה, וזה היה נשמע לי מאוד מאוד קשוח. זה יכול להיות גם נכון שזה קשוח, זאת אומרת ביקורתי אולי, יכול להיות שהאחות עד היום מרגישה, לא דיברתי איתה על זה, אבל איזה קושי, כאילו איך אתם אומרים לה, אני לא יכול לעזור, איך אתם, אבל אני רציתי לרכך את זה כדי שישמעו שזה באמת היה רגע של חיבוק, ואני מאמינה שככה זה באמת היה למוקדנים, אבל אני רוצה רגע לצורך הזום שלנו להוריד את המילה אהובה, ולהגיד שלפעמים החיים גם נותנים לנו את הכאפה הזאת בלי להגיד אהובה, כאילו אתה פשוט לבד, ואפילו עם איזה כללה עסיסית, כן? ואז מה עושים? ויכול להיות שעמית גם לא שמע את המילה אהובה. אני אגיד עוד משהו קטן אחרון, כי אני גם רואה שאני לוקחת הרבה זמן. מאוד עצוב לי להגיד את זה, אבל הסיפור של עמית הוא סיפור טרגי, כמעט לחלוטין, במובן הזה שכל הפצועים שהיו איתה במרפאה נהרגו, חוץ מאחד. ובמובן מסוים, כשגיבור בעצם אומר, אני נכנס עכשיו למקום הזה שכולם לא נכנסים אליו, הוא לא יודע אם הוא יצליח, הוא לא יודע אם הוא יציל בסוף, הוא בשאיפה להציל, אבל האופציה הזאת שיכול להיות שאתה פשוט תמות, יש לי, אתה פשוט תמות ולא תציל כאילו, ואנשים לא, ולא תציל. יש לי שכן שסיפר לי שהבנים שלו בצבא וחברים שלהם, הם ירדו לדרום, כאילו גם ירדו, כאילו הם אלה שנסעו לדרום ישר בלי לחכות, והם פשוט חטפו RPG, רכב, חטפו RPG, נפצעו, אחד מת, שתיים נפצעו, לא הספיקו להציל נשמה אחת מישראל. האם הם גיבורים או לא גיבורים? בוודאי שכן. אבל איזה, באמת איזה חוסר צדק, כאילו, פואטי של המציאות. אז עד כאן הנאום שלי לבינתיים. וואו, אני לדעתי את נשארת לבד עד סוף האירוע, כי גם אני נופל כאן רק מלהקשיב לכם. אני מאוד מאוד מתלבט לאן ללכת, כי זאת שיחה של אנשי חינוך, ואנחנו מאוד מאוד
אני מצד אחד רוצה ככה לצלול לסיפורים, ומצד שני אני יודע שהגענו ככה עם הרצון לכלים ולחומרים לעבוד איתם, אבל אני כן אלך לשאלה, אני חושב, קצת גדולה. בהקדמה אתם מזכירים את רבי נחמן, אפילו שבהסתרה, שבתוך הסתרה נמצא השם יתברך. ואני שואל, עבדתם על הספר הזה, את אוריה כאישה דתייה, יאיר כאדם חילוני, מה זה עושה? זאת אומרת, מה קורה לאמונה, לערכים, לתפיסת העולם, לקורדינטות שלנו, בתוך האירועים האלה, וגם לדמויות שדיברתם איתן, שראיינתם, הגיבורים או הקרובים, וגם לכם, מתוך הצלילה הזאת, באמת גם לתהומות וגם לפסגות שהספר מזמן. איי איי איי. שמע, אתה צריך לכוון את השאלה כדי שנדע למי מי, מי חוטף את הנבוט. אבל אני דווקא לשאלה הזאת, אני חשוב לי הנבוט של סתם, שניכם סתם. כאן. דיברנו בהקדמה על רבי נחמן, והמסגור של הספר זה צ'רניחובסקי, שחקי שחקי, שיר על אמונה באדם ועל אמונה ביכולת של אומה להקים דור חדש. אני מאוד הרגשתי כשעבדנו על הספר את רוח האדם, בגדולתה. ממש התרגשתי מזה. והיה מימד חזק מאוד של בזות. אולי אני אגיד עוד משהו קטן על החוויה שלי ב-7 באוקטובר. אני גר בתל אביב, והיה פה אזעקות נונסטופ. כלומר, אני לא יכול לתאר לכם כמה אזעקות היו פה. בעצם היינו כל היום או במקלט או בממ"ד עם הילדים, ומול הטלגרם כזה, פותחים את הטלגרם ומסתכלים מה קורה, והיה שם מימד מאוד חזק של בזות, של ביזיון, של ביזוי, ביזוי של האנושיות וביזוי של האומה. ואני הפנמתי את הביזוי הזה. עשיתי את הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות מול טרור, וזה להכניס אותו פנימה, להכניס אותו לעורקים. אני חושב שבמשך איזה 2.5-3 עשיתי, מה ההפך מדי-טוקסיק? עשיתי טוקסיק, הזרמתי רעל לתודעה שלי ולנשמה שלי, כי לא יכולתי לעשות שום דבר אחר. כאילו לא הייתי במצב לעשות כלום. כל ההרצאות שלי התבטלו, כל הלו"ז שלי התפרק, כל הפגישות שלי קרסו, לילדים שלי לא היה בית ספר. אז ישבתי מול הטלגרם וראיתי סרטונים, והרגשתי את רוחי מחוללת בחיי, וממקום אנושי, כאילו ממקום של רוח האדם, הבזות האנושית. והיה משהו בספר, ונראה לי הרגשתם את זה, כאילו אני לפחות הרגשתי את זה, עכשיו כשהקראנו את הטקסטים, הרגשתי איזה פייט זה נותן, איזה תשובה ניצחת זה נותן, הרוח האנושית. וגם, אגב, זה גם משהו שמאוד החזיר אותי לעמדה היהודית-ישראלית חיובית, נקרא לזה ככה, שלי. עברתי איזה תהליך שאני עדיין לא יודע לדייק אותו במילים, כי אני עדיין בתוכו, אבל אני הרבה הרבה יותר, נקרא לזה, גאה באומה שלנו ובערכים שלנו. עכשיו יש שוב את הנכון, את ההפגנות ואת הוויכוח וזה, ואני מה זה מתרגש מזה ומה זה שמח על זה, כאילו, כי זה אומה אמיתית, זה אומה אנושית, זה אומה שמתווכחת על ערכים, אומה שיש לה דיוני ליבה. השנאה היא לא אנחנו לא רותמים את השנאה ללכת אחריה. אז אני אדם חילוני, אני לא הרגשתי, גדלתי במוסדות חינוך דתיים, אבל אף פעם לא הרגשתי את אלוהים. והיה איזה רגע שאמרתי, טוב, על מי אתה עובד, חביבי? תוריד את הכיפה, ולפחות אל תהיה דתי, אבל אפשר ללמוד תורה, ועדיין לא להיות דתי. אז אני לא הלכתי, אבל אני מאוד מאוד מחובר, נקרא לזה, למסורת ולערכים. אני תמיד צוחק על זה שכל החברים שלי, שכולם דתיים בירושלים, אני היחיד שיודע להגיד על פרשת שבוע, כאילו, יודע להגיד מה פרשת שבוע, משהו על פרשת שבוע, אני הכי דוס שם. אבל הם דתיים. והיה משהו בעבודה על הספר שממש רומם אותי כאדם בעולם. הרים אותי מהאבולוציה כזה, מהבזות ומה... מין
מהתחושה שכאילו שהאנושיות נרמסת. זהו, זה מה שאני רוצה להגיד על זה. וואי, יאיר, זה מעניין. אז בעצם, רגע יואב, רק אני אבין, בעצם השאלה שלך זה איך אני מתוך הזהות שלי והעולם שלי כאישה דתייה, מה עברתי ביחס למקום הזה? זאת הייתה השאלה או שהבנתי לא נכון? יש לי תשובה על זה, אבל לא יודעת אם זה מה שרצינו לשמוע. תראו, יש לי בעיה כמראיין, כי אני לא מצליח לשאול שאלות שאפשר להבין אותן בצורה פשוטה, ואז דרך אחת להבין את זה, זה איך שאת באמת הצגת, ואני חושב שזה גם מההתייחסות של יאיר, זה קצת מעניין לשמוע את הקונטרה שלך. ושאלה שנייה הייתה על האנשים ש... זאת אומרת, על הגיבורים של הספר, או בני המשפחה שלהם, מה הסיפור הזה עושה. איך זה מעביר, בשאלה הזאת של יחס לדתיות, יחס ל... שוב, לאמונה, אז אצלך כאדם דתי אמונה קשורה בדתיות שלך, ואצלי כאדם חילוני האמונות שלי הן בשוות, יש להם נמען אחר או נמענים אחרים, אבל אני חושב שמדובר באירוע מאוד מטלטל ביכולת להמשיך להאמין בדברים שאנחנו מאמינים בהם. ממש. דברים שאנחנו מאמינים. אז אני רק אגיד שאני, היה הרבה זמן שרציתי לקרוא לספר גיבורים פסיק בני אדם. כאילו זה ממש היה האג'נדה שלי, כאילו שנבין שיש פה מין שני דברים שקרו ביחד. ואז אמרתי שכאילו הסתבכנו עם השם הזה, כי הוא חמקמק כזה, הוא קשה לאחוז בו. אז הלכנו לכיוון אחר, אבל במובן הזה שלי, אז אני חושב שכאילו הם היו בני אדם, במובן הכי טהור ונשגב של המוצר הזה. הכי גבוה שהמוצר הזה יכול להיות, וכמו קלישאה אמיתית, אז אל מול המקום הכי נמוך, באמת הכי נמוך, הבזות המוחלטת. אז זאת התפיסה שלי, התשובה שלי היא כפולה, היא גם על החוויה שלי וגם על איך שאני רואה אותה. מעניין, מעניין, זה מאוד דומה לתהליך שלי נראה לי פה. אני שמה לב שזה, כאילו אני אגיד פה איזו אמירה באמת גורפת, אבל כמובן שיש לה מלא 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 יוצאים מן הכלל, שסביב ה-7 באוקטובר, טבח שמחת תורה, אני מרגישה שדתיים התערערו באמונה וחילונים התחזקו או התקרבו. ואני ממש מנסה להבין למה, כאילו למה זה לא הפוך, למה, ברור שיש גם כאלה שהפוך, אבל למה החילוני לא עוד יותר, כאילו עוד יותר לא מאמין, ואני יכולה להגיד, ולמה דתיים כאילו לא יותר מאמינים, לא, זה מאוד מעניין לשאול את זה, זה מה קורה פה, אין לי תשובה על זה. אני כן יכולה להגיד שהגיבורים, יאיר ואני הרי ניסינו שהספר יהיה מאוד מגוון ברמת הזהויות שלו והסוציולוגיה שלו, שיהיה דתיים וחילונים וגברים ונשים, אזרחים, חיילים, ערבים, חרדים, יוצא רוסיה, יוצא אתיופיה, עובד זרה, ממש ממש ניסינו לגוון, וכל הזמן היינו עם האצבע על הדופק, ואם שאלת מקודם יואב מה היה הקריטריון, אז הרבה פעמים זה מה שהנחה אותנו, קודם כל ללכת לפי האיזון הזה, אבל כל פעם ככה שמנו לב שאנחנו מביאים חילונים והם מדברים איתי על אלוהים ועל השגחה ורגע, כאילו זה באמת מרתק אותי. אני מרגישה באופן אישי שיש פה איזה משהו שהייתי רוצה ללמוד ממנו, מהאמונה החילונית הזאת, אמונה חילונית דתית כזאת, כי לי קשה מאוד עם האמונה מאז 7 באוקטובר. זאת אומרת, דברים צריכים להישאל כלפי שמיה, ואכן נשאלים, והכותל שמתחזק אצלי, בהקשר אולי הדתי, אם אפשר לקרוא לזה, זה מה שיאיר קורא לו האדם, אז אני לוקחת את זה לעם ישראל. תמיד היה לי קשה עם המונח עם ישראל, אני הייתי אומרת לבעלי שנדמה לי שאני כאילו, יש לי איזה פגם באהבת ישראל, תמיד היה לי קשה עם עם ישראל, קשה לי עם העם הזה, זה עם מציק, כאילו זה קשה לחיות עם העם הזה. אבל פתאום אני פשוט מוצפת באהבה לאנשים, ואני כאילו, אני כבר לא, שוב, אם נחזור לשישי באוקטובר, למה היה לפני, הייתי חצי מוצפת שנאה אולי, אולי, אבל עם ישראל זה משהו שאני משתאה, אני לא יודעת שבגיל 40 אני פתאום רק אתחיל להבין מה זה הדבר הזה. יש פה שאלה, איך הגענו לאחד לשני לכתוב את הספר, אז אני רק אגיד שזה, בעצם אני עורכת ראשית של הוצאת מגיד,
מבית קורן, שקורן זה של התנכים ומגיד זה הוצאת בת, והיה לנו רעיון של ראש המערכת שלנו לכתוב ספר כזה, ובעצם ישר אמרנו שזה צריך להיות יאיר אגמון, אני אמרתי וכולם הסכימו איתי, ופניתי ליאיר ויאיר דווקא לא רצה והייתי צריכה להציק לו, ורק אחרי אני ראיתי חודש, סרטונים בטלגרם בזמן הזה, אמרתי סליחה. כן, רק היום אני מבינה בעצם מאיפה הגיע הסירוב שלך, באמת, כאילו רק עכשיו לאור הראיונות שאתה מדבר, אז אני מבינה מה, אני באמת הייתי ב... מה עבר עליך, אז כן. כמה עמוק למחילת הארנב את שלחת את היד כדי לשלוף אותו משם. ממש ככה, זה מה שהיה. זה השגוחה, זה השגוחה לדעתי הדבר הזה. באמת, באמת, לא לצחוק. לא, אז אני אומרת ש... היה לנו היום ראיון ברדיו, איזו תחנה הכי שמאלנית שיש, כזה כאן תרבות, והיא כזה, עם ישראל, מדברת על עם ישראל, ואני כזה, אוריה, אוריה. פדיחות, מה עם ישראל עכשיו מדברת לי? הם ידעו את מי הם מזמינים. רוח האומה. אני מאוהבת בעם ישראל, אני מדברת כמו בן אדם מאוהב, כאילו לראשונה בחיי אני מאוהבת בעם ישראל, אז זה מה שישמעו ממני עכשיו. אז אני אומרת שפניתי ליאיר, ואחרי חודש בערך, אולי טיפה יותר, הבנו שיש יותר מדי חומר ופחות מדי זמן, ושצריך להוסיף מחבר נוסף, ויאיר הציע לי להצטרף כמחברת. אני חושבת שיאיר פשוט גילה, תוך כדי שדיברנו על העבודה שלו, שאנחנו בעצם עובדים בצורה דומה, חושבים בצורה דומה, כותבים אולי בצורה דומה, אפשר להגיד, ואני עברתי קורס מטורף, שפשוט קורס מטורף של כמה חודשים, אצל כתיבה, אצל יאיר, זה היה מדהים, בעצם תוך כדי עבודה, אז למדתי ממנו הרבה. אני רוצה לראות רגע פה מה קורה בצ'אט. אני ממש מסכימה עם מה שענת כתבה, היא מתחברת מאוד, ממש. ענת, אני אקריא לחברים שלא פתחו את הצ'אט, שענת כתבה, אני רוצה לומר בהקשר של נושא הזום, ימי הזיכרון, שממש חיזקתם אותי על הכיוון והדגש של יום הזיכרון, שהופך מיום של אבל ועצב ודיכאון ורגשות שקשה להכיל, ליום שמסמל רוממות רוח וניצחון הגבורה היהודית על אתגרי העולם, מאמינה שלשם צריכים ללכת התקפים בבית הספר. אני רוצה, בגלל שאנחנו ממש מתקרבים לסיום, טיפה לעשות זום אאוט, ככה נתלה בקצה החוט שנתת אוריה, אם לגעת בשישי באוקטובר. אני הספקתי לקרוא רק מעט מהספר, גם כי לא היה לי הרבה זמן, וגם כי הוא כבד כמו עופרת, אבל יש משהו שעוד לא הצלחתי לנסח לגביו, אבל יש איזושהי תחושה של ריפוי. ואני רוצה לשאול אתכם על המקום, זאת אומרת, גם של הספר וגם בכלל של העיסוק בגבורה, גם ביחס לבחירה שלנו לוקחת את הגבורה כאיזשהו מוטיב בתקופה הזאת, ועם הסתכלות על השסעים ועל, ועל על, אפילו השנאה ועל הפערים, זאת אומרת, איך הייתם רוצים שנעבוד בתקופה הזאת כאנשי חינוך, עם הספר או לא עם הספר, בעבודה של ריפוי ביחס לחברה הישראלית? אחרי כל שאלה של יואב צריך לתת איזה היי, זה הנחה כזאת, נכון? לא במקרה אני בחינוך ולא בתקשורת, זה לא... לא, בגלל, בקטע טוב אני אומר, זה שאלות גדולות, באמת גדולות וכבירות. אני לא מדבר בשפה כזאת, אני לא יודע לדבר בשפה של צריך וכאלה, אני יודע לדבר על עצמי ו... שאלתי מה הייתם רוצים, מה היית רוצה? אבל אני מדבר, גם על עצמי אני לא יודע להגיד מה אני רוצה, אז בטח לא. אני יכול להגיד את המחשבה שאני אוחז בה עכשיו, שאני גדלתי בירושלים בתקופת האינטיפאדה, אני ממש זוכר שבדיעבד אני מבין שזה היה קשוח, אבל כשהיינו בתיכון, זה ממש לא זכור לי כחוויה קשוחה, אבל היה פיגועים באוטובוסים, ואני ממש זוכר את עצמי, כאילו אומר לעצמי, בסדר, אני פיגועים, איזה שני... אז לחיות בארץ עם פיגועים כאלה, אני יודע איך שהוא אסבול את זה. ובמסע לפולין אמרתי, את זה לא. כאילו, את זה אני לא רוצה. אבל אם יש כמה גנובים שמפוצצים זה, אז זה נשמע לי סיכוי טוב לחיות במדינה כזאת. היה משהו בשבעה באוקטובר, אני מנסח את זה עכשיו במילים שלא ידעתי לנסח אז, שהחזיר אותי להיות יהודי ולא ישראלי.
ממש אבל. כאילו האימג'ים האלה של יישובים נטושים. קיצר, אני לא צריך להרחיב. יהודי, יהודי במובן הכי טרגי של יהודי. אשתי הייתה בהיריון בחודש רביעי וחצי. אני יודע כי חצי מההיריון, ממש חצי חצי, זה היה כזה חצי לפני וחצי אחרי. ואני ממש זוכר את עצמי, אומר לעצמי, לא רק למה אני מביא את הילדה הזאת, אלא גם למה הבאתי את ילדיי הקודמים. כאילו, לאיזה חיים אני מגדל אותם פה? הרי אני הגעתי לגיל 36 בלי לדעת את מה שאני יודע היום, שהמדינה הזאת לא נותנת את השקט הזה, שלא היה לסבא וסבתא שלי, לסבא וסבתא שלי שהוריהם נרצחו בשואה. הגיהנום הזה גם כאן. והעבודה על הספר, וזה לא, זה לא, לא ממקום של אשליה, אבל היא החזירה אותי לישראליות. כאילו, היא שינתה לי את העמדה. אני כן רוצה לגדל פה ילדים. כי שוב, קשה לי לנסח את זה בהיר, אבל אני לא היהודון הזה. איך אני יודע? כי ב-24 שעות שבהם ניסינו למצוא סיפורי גבורה, הגענו ל-150. בעוד 24 שעות הגענו לאזור ה-250, ואז אמרנו, פוס משחק, בואו נעבוד עם מה שיש, כי אחרת אנחנו לא נצא מזה. היה משהו כן, קרתה פה זוועה, קרתה לנו שואה. אבל התגובה לשואה הזאת הייתה תגובה של אומה אחרת, שהגנטיקה השתנתה בה. ככה אני מרגיש. אז אני לא יודע אם זה עונה לך לשאלה, וגם אני רוצה להגיד כזה עוד הערה, שאני לא חושב שצריך לגדל גיבורים. אני חושב שצריך לגדל מדינה שבה לא צריך גיבורים. כלומר, היו הרבה גיבורים ביום הזה, כי זה היה יום של קריסה. זה היה יום שבו היינו צריכים את הסובייקטים, ולא את האומה. אם היו מקשיבים לתצפיתניות, אם הגנרלים שלנו שאמונים על ביטחוננו היו עושים את עבודתם, יש הרבה אם. אז לא היינו עכשיו את הספר הזה, כי לא היינו צריכים כל כך הרבה גיבורים, כי היינו גומרים אותם. אבל זה לא קרה. ואני רוצה לגדול באומה שאין בה גיבורים, אלא שיש בה איזה נורמליות. כאילו, אתה מבין, הרבה יותר מרגש אותי שלא יהיה מעשה גבורה, אבל שאנשים יחתכו ירקות לבנות זוג שלהם. זה נראה לי יותר, משימה יותר חשובה לכם כאנשי חינוך. יש רעיון עם יצחק צוקרמן, אנטק, ממובילי מרד בגטו ורשה, איש תנועת דרור, תנועת הנוער. הוא ממש, אני לא זוכר את ההקשר המדויק, אבל הוא אומר שם, חטפנו למרד את מי שיכולנו, והיו את הכמה מאות שהיו ככה הצעירים שהובילו את הסיפור הזה, אבל מה שנתן לי את האמונה ואת הכוח, זה ידיעה שאם זה היה קורה בארץ ישראל, אז היו קמים אלפים. זאת אומרת, אז כל הנוער, שוב מדבר נוער, לא בכך לבני 13, גם לבני 23 היו קמים, ואני, כאילו מה שאתה אומר מאוד מתחבר, זאת אומרת, זה טרגי וזה עצוב שאנחנו צריכים את זה, אבל יש כאן, אני חושב, גם איזושהי הוכחת הצדקה של המפעל, אני רוצה להגיד, הקלות שבה מצאתם את הסיפורים, אבל העובדה שכל כך הרבה אנשים עשו דברים שהם מעל ומעבר למה שמצפים מהאנשים לעשות. כן, אז אני ניסחת את זה טוב ממני, את מה שאני מרגיש. איזו הוכחה שהמפעל הציוני עשה משהו בעולם, והשינוי גנטיקה היהודי, הוא בא לידי ביטוי ביום הזה, עם הקריסה, עם הקריסה של הפרויקט. כן. כאילו, הקריסה של הפרויקט חשפה את הצלחתו. וואו. אוריה? מדהים, וואו, תמשיכו לדבר, יותר מעניין. אני רק רוצה להגיד קצת הפוך אולי טיפה מיאיר, ש... קודם כל, יאיר אומר, אני לא מדבר בשפה של צריך, אז אני פה כדי להגיד, אם צריך, צריך, תפנו אליי. אני ככה יודעת מה צריך. אבל אני כן יכולה להגיד שאני חושבת שאנחנו כן צריכים גיבורים. ברור שנשמח שיהיה עולם בלי גיבורים, אבל לא רק בהקשר הביטחוני, אנחנו צריכים גיבורים כי החברה מלאה בעוולות, ואנחנו צריכים את האנשים שיבואו ויעשו את המעשה שהוא מנוגד למובן מאליו. מעשה של אומץ ויבואו ויעשו ויקומו ויעשו ואני חושבת שהדרך זה באמת שאלה איך לחנך גיבורים. אני לא יודעת איך לחנך גיבורים, אני יודעת שמאיזושהי סיבה שלא פענחתי אותה עדיין. אני, הרי יאיר ואני עבדנו על הספר ופשוט כל אחד מאיתנו חווה חוויות מדהימות ומרפאות,
אבל אנחנו לא צפינו עד כמה אנשים שקוראים עכשיו את הספר חווים אותו דבר. וזו שאלה שצריך לשאול, מה בדיוק קורה פה ברגע הזה שאני קורא על גיבור? מה קורה פה? ואני חושבת שזה משנה אותנו. אני חושבת שאם דווקא באמת הילדים והתלמידים שלנו, להיחשף לאדם גדול, והוא יכול להיות גדול במעשה גבורה, והוא יכול להיות גדול בתחומים אחרים, אבל כרגע אנחנו עוסקים בגבורה. אז להיחשף לבן אדם גדול מאיזושהי סיבה, זה מכונן בנו משהו. ואני מתה לדעת איך זה יכול להיות שהיו כל כך הרבה גיבורים בשבעה באוקטובר. והאם בעם אחר, סתם, בעם שכל מה שיש לו זה מדינה ואין לו חברה והוא לא עם בכלל. האם ב... לא יודעת. בקוויבק, לא יודעת איפה. היו כל כך הרבה גיבורים. אני לא בטוחה. כי יש פה איזה משהו שהופך אותנו למחוברים אחד לשני ואכפתים ואחים. זה בכלל מדהים אותי שעם ישראל התחיל לדבר בשפה של עם ישראל. של אחים, של עם ישראל חי, כאילו פתאום כולם מדברים ככה, וואו. מה זה אומר? זה מגניב, פתאום אנחנו מרשים לעצמנו להיות מביכים. את שמעת פעם צרפתי אומר, צרפתים בחיים, כשמישהו אומר לה, האמריקאים אחרי 9-11 היו מביכים בקטע מרגש דומה, אבל אני חושב עדיין שאנחנו עושים את זה יותר טוב. אמר זה נקודה מעניינת, ואולי באמת גם על זה אנחנו יכולים לדבר עם תלמידים שלנו. יש להגיד תחי צרפת, תחי ארצות הברית, ויש להגיד עם ישראל חי. United we stand. מה זה? מה אתה אומר? אני אומר, הם הסתובבו אז עם ה-United We Stand הזה, שהוא מאוד דומה לה ביחד ננצח, אבל בסדר, זה לא, אין כאן, אני לא חושב שיש כאן עניין של תחרות, אני מאוד מאוד מחזיקים שיש כאן איזשהו ייחוד מאוד ישראלי ומאוד יהודי שצף על פני השטח. זה גם קשור לייחודיות של העם היהודי, זאת אומרת שרדפו אותנו במשך שנים. זה גם שלא הייתה לנו מדינה, אז זה לא תכנית מדינת ישראל, זה עם ישראל, קודם כל היה עם. מדינה זה בונוס. כן. בונוס נחמד. אני רוצה לסכם, כי בעיקר בגלל השעה, כי נראה לי שמבחינת התוכן היינו יכולים לזרום כאן עוד הרבה. אבינועם, אתה שאלת צ'אט, אם יש סיפורים שרלוונטיים לנוער ליומיום. אז קודם כל הספר הוא רלוונטי בעיניי לנוער, זאת אומרת הוא קשה וכואב וקורע, והלוואי שהייתי יכול להגיד שהוא לא מתאים לבני נוער, אבל הם כבר נחשפו לזוועות, ועדיף שהם יחשפו אליהם בצורה שמוגשת באופן שיש בו גם משהו מרומם. התלבטנו מאוד, זאת אומרת, שוב, זו דילמה שכל מי שנגיד עסק במסעות לפולין, ולא סתם ההשוואה הזאת חוזרת מאוד מוכרת, זאת אומרת, מה, איפה זה רלוונטי, ומה אני יכול לקחת אל תוך היומיום, הרבה יותר אפור, הרבה יותר פשוט של החיים שלי, מתוך הסיפורים האלה שקורים באמת בלב של התופת, ובהסתרה שבהסתרה. בקיץ האחרון זכיתי בתוך כל הבלגן והשנאה וההפגנות, להשתתף במסע לפולין, שהיה מסע של קבוצת מבוגרים, של דתיים וחילונים, והתחבר לי משהו מול בית היודנראט בוורשה, שבסופו של דבר אנשים מתים כמו שהם חיים. אני חושב שזה מאוד עולה גם מהסיפורים. זאת אומרת, לא במקרה הגיבור שהסיפור גבורה שלו מתאפיין ברגישות, אז גם סיפורים על היום יום בבית שלו הם סיפורים של רגישות, ההליכה הזאת נגד הזרם, או החריזמה של המנהיגות, זאת אומרת, אנשים, הם חיים את החיים שלהם, והמוות מוצא אותם באופן שהם חיו. במובן הזה, מה שאני לוקח מהסיפורים, וגם מהרבה מהדברים שנגעתם, אם אני מנסה ככה בכל זאת, למרות ששניכם ניסיתם, או יאיר מאוד מאוד ניסה, ואוריה יותר מוכנה להגיד צריך, אבל אם לזקק את זה לתרגיל החינוכי שלנו, ואני שוב, אני אומר את זה כמחשבה מתהווה, באמת שהגענו לסיפור הזה בתוך הרבה מאוד דילמות, אני חושב שמה שמבחינתי עולה כאן זה השאלה של איך לחיות, ואיך אנחנו מסבים, עוזרים לתלמידים שלנו להסב מבט, ללהיות אנשים שרואים, שרגישים, שנענים לצו השעה, גם כשהוא לא כל כך מבהיל וגדול, ובמובן הזה, עם כל הווליום של הגבורה והווליום הגבוה הזה שגם יאיר דיבר עליו קודם, אז מאיתנו נדרש משהו בווליום הרבה יותר עדין, גם אם אני חושב שנכון שיהיה בו פאטוס ונכון שיהיה בו מחויבות, ואפשר שפה ושם גם יהיה בו צריך, למרות שאני חש את זה כתקופה של סימני שאלה יותר משל סימני קריאה,
אני חושב שזאת הדרך לתרגם את ה... באמת היצירה המופלאה הזאת. אז יאיר ואוריה, שוב, תודה גדולה גדולה. לא חושב שיצא לי להשתתף בזום עם כל כך הרבה דמעות, גם שלי וגם של גם של האורחים וגם של של הקהל, או לא יודע אם קהל זה המילה הנכונה. המון תודה, גם על היצירה וגם על הזמן שלכם הערב. תודה יואב, אתה מנחה מדהים, ממש תודה. תודה, אני... I also do weddings and bar mitzvahs. טוב, בדיוק באתי להגיד לך, אולי תראיין אותנו במקום מראיינים אחרים, לא נעזור. אני אחרי השיחות שלי איתכם לקראת, והיום אני אבוא לאן שתזמינו אותי בשמחה גדולה. אני אשור לך ממש. תודה, תודה, תודה רבה. תודה לכל מי שהיה פה. תודה לכולכם, למשתתפים, למי שככה בערב הלא פשוט ממילא הזה בחרו להיות כאן. למי ששאל, ההקלטה תופץ בקבוצות הוואטסאפ הרלוונטיות, אני מניח שמחר, נעמי שלנו, אלופת העולם, תדאג גם לזה. תודה, באמת, ערב טוב, ימים שקטים.